תראו, אני ב-61, שכולכם הייתם כבר בכיתה ד' או ה', ביני לבין אורי אבנרי, אנחנו יחד יותר גדולים מכולכם. נכון? כמעט. הייתי ב-61, באתי לארץ עם אישה גויה, והלכתי למשרד הפנים להסדיר את הניירות שלה, ואמרו לי, אז תיקח את הגויה המסריחה שלך ותעוף מכאן, ואנחנו לא רוצים לראות את הפרצוף שלך, והתחילו לצעוק עליי ולקלל אותי. אז הלכתי. אחר כך קיבלנו איזה אישור, ואז בר יהודה, שהיה איש אחדות עבודה, היה שר הפנים, והוא תיקן משהו, ואז אשתי יכולה הייתה להיות ישראלית. אבל עד היום, אם זה אף על פי שיש לי שתי בנות, בתעודת הזהות שלי כתוב, לא כתוב שיש לי ילדים. אני חד-הורי. אני חד-הורי. עכשיו, תראו, בשבילי יהדות זה דבר מאוד חשוב, באמת. לא רק לי עצמי, אלא בכלל אני חושב שביהדות היו דברים מדהימים. הייתה פעם יהדות חכמה. אמרו על ממזרים שאם נטמעו, נטמעו. הרי רוב היהודים, התימנים נראים תימנים והפולנים נראים פולנים, וזה לא בגלל מזג האוויר. ותמיד היה איזשהו דבר שהרבנים העלימו עין, שלא הייתה רבנות ראשית, ולא היו רבנים גדולים, היו רבנים של ערים, של כפרים, של קהילות. אני מאז, ב-61, אני חושב שכדי להציל את הדת היהודית ואת עם ישראל, צריך להפריד ביניהם. עם ישראל היה הרבה לפני שהייתה דת יהודית. הדת היהודית התחילה רק בבית שני, ועם ישראל היה. אבל לא נעים היה לחבר'ה להגיד את זה, מפני שעם ישראל זה העם של הצפון, של שומרון. היהודים, יהודה זה כבר דבר אחר. אני לא רוצה להיכנס לכל ההיסטוריה הזאת. היה רק דבר אחד באמת, בהרבה מאוד שנים הייתה חוכמה ביהודים, והם למדו, והם קראו, והם לא היו קיצוניים, עד שבאה השכלה הם נבהלו. ומאז התחילה ירידה עד שהגיעו לארץ ישראל. עכשיו, הציונות, אני ציוני. המהפכה הציונית הייתה מרד נגד הקיום היהודי, נגד האורח הזה של היהודים לחיות כמו בדבק הזה שנקרא דת. אנחנו רוצים להיות חילוניים, ומי שרוצה להיות דתי, גם לדת היהודית להיות. מה? אני לא מאמין באלוהים, אבל הם מאמינים שיהיה להם בלבול. אני לא ראיתי אותו אף פעם, אני גם לא רוצה לדעת. אבל גם אם הוא היה, הייתי הורג אותו על מה שהוא עושה. אבל אני הייתי הרג אותו במילים, אני הייתי עושה את זה למה שעשיתי במלחמה. אז היה לי טוב שם, זה יכול להרוג כל אלוהים. תראו, זה יכול להיות טוב לדת, זה יכול להיות מצוין לנו, זה יכול להיות נפלא למדינה הזאת, וזה יכול להיות טוב לעולם שיש פה מדינה שעזבה את הטירניות, את השלטון הלא נאור הזה של חרדים, חסידים וכל מיני כאלה שהם פשוט חיים באיזה עולם אחר. מה אכפת לאלוהים אם אנשים לא קוראים, לא חותכים את הנייר טואלט לחתיכות? למה זה כל כך חשוב לא להדליק אור בשבת עם מתן? מה זה מעלית של שבת? תסבירו לי. מה זה מעלית? אלוהים היה רואה שהמעלית היא מעלית של שבת, שכתוב עליה מעלית של שבת. הייתי בבית חולים 4 חודשים, לכן אני ככה. אנשים באים בשבת, הם צריכים לעלות למעלית של שבת. מה זה מעלית של שבת? זה בלופים, זה הכל שקר וכזב. כל הדת שלהם שהם עשו היום, זה לא הדת שהייתה, זה חילול של הדת שהייתה. והאויבים הכי גדולים של הדת היהודית היום הם הרבנות והממסד הדתי. תודה. קראתי לפני שבוע מהיום, קראתי בהארץ אונליין על התקדים, פסק דין תקדימי שקניוק השיג, ואמרתי לעצמי, מאז ומעולם הייתי אתאיסט. לא האמנתי לא באלוהים של העם הזה, לא באלוהים של עמים אחרים, לא בניסים, לא בנפלאות. והנה בא יורם קניוק ופותח לי את הארון ואני יכול לצאת, להגיד, אמא, אבא, שבו, אני אספר לך משהו, אני אתאיסט. עליתי לתורה, אך ורק כדי לטוס ללונדון. שום עניין לזה. היום אני כבר יכול לטוס ללונדון בכוחות עצמי, ומרגע שמעתי על דעתי, מאז ומעולם הייתי אתאיסט, והייתי רוצה גם להיות מוכר ככזה.
ומה שעוד קרה בשבוע האחרון, מאז שפתחתי את הקבוצה בפייסבוק, סבתי היקרה מתה, הלכה לעולמה, ובטקס, בלוויה, עמד הרב ואמר שהייתה אישה יקרה, היא באמת הייתה אישה יקרה, פשוט לא הכיר אותה, כמובן, והיא מתה בסביבה טובה, היא מתה בגיל 84, ועמדתי שם וראיתי את הרב ואמרתי, אם העולם עדיין היה כל כולו דתי, כפי שהיה לפני 200 או 300 שנה, ולא היו חילונים בישראל, אך ורק רבנים חרדים וכך הלאה, היא לא הייתה מתה בגיל 84, היא כנראה הייתה מתה בגיל 64, אפילו 44, אם חוזרים אחורנית. תופעת החילון היא תופעה מודרנית מאוד, חוזרים 200-300 שנה בסך הכל, אז אמנם הוויכוח התיאולוגי הגדול בעידן הנאורות כבר הסתיים, והכרזנו על איזשהו ניצחון, זה לא שכנע יותר מדי אנשים. העולם עדיין ברובו המכריע דתי, גם במדינות המערב, שם יש הפרדה בין דת ומדינה, עדיין הרוב המוחץ דתיים, וזה ניכר, כלומר, אני חושב שיכולה להיות כאן איזושהי מהפכה, מה שמזכיר קצת המהפכה הפמיניסטית, כלומר, לקחת מחצית מהאוכלוסייה שכרגע משתתפת באופן מאוד מוגבל בחיי העבודה, בחיי היצירה, בחיי המדע. אולי עובדיה יוסף היה יכול להביא לנו פרס נובל בכימיה. במקום זה יש לנו ממסד אורתודוקסי שכל כולו דיכוי, ואנחנו חיים במזרח התיכון.